בסוכסנה, כף אל כף. נתחיל במנטרת אום שלוש פעמים, תהליך ריפוי של הגוף, שאיפה. ידיים על הברכיים, נפקח עיניים, נתרכז בכאן ועכשיו, ונעבור לישיבת וג'רסנה. נתחיל בנשימת הבאסטריקה, נשימת המפוח מחזקת את המערכת החיסונית. אנחנו שואפים פנימה ונושפים החוצה את אותה כמות אוויר בדיוק דרך האף. כל המערכת העליונה עובדת כמו פומפה. באסטריקה זה מפוח. אפשר להניח יד על השרפת ויד על הבטן כדי להרגיש יותר את התחושה הזאת של הניפוח. תשתדלו להגיע ל-100 נשימות. כאן כל החלק העליון לגמרי משוחרר, הלסת, העורף, הצוואר והכתפיים, הכל רפוי ומשוחרר. בואו נתחיל קדימה. מי שסיים עובר לנשימה מעגלית, לנשום אל הבטן, לנשום אל בית החזה, לנשוף מהבטן, לנשוף אל בית החזה. יד ימין על הרקה השמאלית, כתף שמאל למטה, דרישתי למעלה. יד שמאל על הרקה הימנית, הכתף הימנית למטה, דרישתי למעלה. יד שמאל עוטפת את הגב ותופסת מעל המרפק, יד ימין על הירך הימנית. להתארך למעלה, לפתל שמאל, האם אפשר יד ימין על הירך השמאלית, דרישתי מעבר לכתף שמאל, נשימות וג'אי אל בית החזה, או לשאוף 4 ולנשוף 6.
פסנתר יורד לימין, מצייר מעגל גדול. יד ימין עוטפת את הגב, תופסת מעל המרפק השמאלי, יד שמאל על הירך השמאלי. אם אפשר להתארך ולפתל ימינה, יד ימין על הירך השמאלי, דרישתי מעבר לכתף ימין. סנטר יורד, מעט סיבוב. מרכז. לעבור לבדה קונאסנה, מי שלא הוריד גרביים, זה הזמן להוריד. מזרן יוגה אוהב שנהיה יחפים. גב זקוף, לפתל יד ימין מעבר לרגל שמאל, יד שמאל קרובה אל הגב, להישאר עם הכתפיים מעל האגן, דרישתי לשמאל, שתי עצמות אגן על המזרן. שאיפה מרכז נשיפה, לפתל לימין, יד שמאל מעבר לרגל הימנית, יד ימין מאחורי הגב, לפתל דרישתי מעבר לכתף שמאל. נשימות וג'אי. מרכז, שאיפה, נשיפה, בוקר טוב, אינברי. אנחנו יושבים בסוכאסנה, ואם יש לכם תיבות של יוגה, תשתמשו בהם. אם אין לכם תיבות, תשתמשו בקריות או בכדור או בשרפרף, מה שיש לכם בשביל קצת להגביע, אוקיי? יד שמאל, האמה השמאלית יורדת אל התיבה או אל מה שיש לכם, מגבה אחרת, כדור או קרית או שרפרף, לפתוח את הכתף הימנית אחורה ולהוריד את הברך הימנית למטה. שאיפה, נשיפה, יד ימין, האמה על ההגבה פה בצד ימין, יד שמאל מורידה את ברך שמאל למטה, יד שמאל ישרה, כתף שמאל אחורה. מרכז, להחליף את מצב כפות הרגליים ונתחיל שוב. לשמאל, יד ימין מורידה את הברך למטה ומרימים את היד, שתי עצמות אגן על המזרן. שאיפה, נשיפה,
האמה הימנית על התיבה, להוריד את הברך למטה, להרחיק אותה מהכתף. יד למעלה. שאיפה, נשיפה. תיבה או שרפרף או שתי תיבות מי שצריך, או כמה קריות, ידיים קדימה והמצח על התיבה. להחליף מצב רגליים שוב וקדימה, להימתח קדימה מול הבנדה הסופה. שאיפה, נשיפה. אנחנו עוברים לשבת בדנדסנה. כתפיים מעל האגן, גב ארוך. חגורה של יוגה או גומיה, גומיית פילאטיס או חגורה של חלוק רחצה בבית, עוטפת את העקבים. דנדסנה, לשבת זקוף, לצמוח למעלה בהטייה לפנים, עורף ארוך, סנטר פנימה. להתארך עוד קדימה באצבעות על הבעונות הגדולות, או אם אפשר עוד יותר להתקרב אל הרגליים. פאצ'ימות האסנה. שאיפה, ידיים עולות, כפות ידיים מאחורי הגב אל הגוף, להצמיד בהונות ולעלות למרית שעשנו. שאיפה, סנטר יורד, נשיפה, לעטוף שורש כף יד. בואו נעביר את התיבות כאן לידינו ונעבור לקריה אסנה. קריה אסנה, רגליים צמודות והעקבים על המזרן. להעביר קדימה ולעלות לאוטנאסנה, כשהידיים יכולות להיות פה על התיבות או למטה בגב עגול.
גב מתוח, אז אפשר לשים ידיים על התיבות או על השוקיים או על המזרן, שהגב מתוח. גב עגול. לכפוף ברכיים, לעלות למעלה להר גבוה. הריון, אתם נשארות עם הידיים כאן או מאחורי הגב, להימנע ממתיחה למעלה. כל היתר מותחים למעלה להר גבוה. שאיפה, נשיפה, סוהדיה. אנחנו עומדים בסמסטי תידי בקצה המזרן. שאיפה, נשיפה, עד עמוק השוונאסנה, כאל מביט מטה, תוח את הגב. אם הגב לא מתיישר, פיסוק רחב יותר, להרים עקבים ולכפוף ברכיים כדי שהגב יהיה ישר ומתוח. זה מה שיותר משמעותי בעד עמוקה, שהגב יהיה ישר, לא הרגליים. במשך הזמן גם ההמסטרין יתאבחו לכם. להרים עקבים, לרדת אל הברכיים, לחתול, לקמר גב, לקער, לקמר, לקער. סיבוב גדול, סיבוב מלא של בית החזה. צד שני, לכיוון השני. ישבן אל העקבים לבעל האסנה. קדימה, לחזור ליד עמוקה, רגל ימין עולה להקרב, לפתוח ממפרק הירך החוצה, חזה וכתפיים לכיוון האדמה. חוזרת למטה, רגל שמאל עולה לעקרב, כתפיים וחזה לכיוון המזרן, הירך והברך אל השמיים. ולרדת לעד עמוקה. להרים עקבים, אפשר לקפוץ לנטר או ללכת לכיוון הידיים, לאות הנאסנה, גב עול. גב ישר. לכפוף ברכיים. ולעלות להר גבוה, שאיפה. נשיפה. בהליכה או בניתור לצ'טורנגה. הריון, תניחו את הברכיים על המזרן. צ'טורנגה. אורדווה מוקה. עד עמוקה.
רגל ימין עולה למעלה לסוף אנרגיה. להעביר את רגל ימין רחוק קדימה ולהישען מעל הברך השמאלית. ידיים עולות למעלה לשלוח אהבה. ידיים יורדות עד המוקף. רגל שמאל, כלב אל שלוש רגליים. לסוף אנרגיה. להעביר את רגל שמאל רחוק אחור, קדימה. רגל ימין מעל הברך, ידיים ארוכות על השמיים לשלוח אהבה. שאיפה, נשיפה. עקבים עולים, צ'אטורנגה, הריון ברכיים על המזרן. צ'אטורנגה, להישאר רגע. אורדווה מוקה. עד המוקה שוונאסנה. להרים עקבים, לכפוף ברכיים, או בהליכה או בניתור. ותנאסנה, גב עגול. גב ישר. גב עגול, לכפוף ברכיים, לעלות למעלה לשאיפה. נשיפה סוהדיה, גודלים על הסטרנום. לקפוץ לרוחב המזרן, פיסוק ברוחב המזרן. ידיים על עצמות האגן. להתארך קדימה, להתארך, להתארך קדימה, מול הבנדה אסופה. לרדת, אצבעות תופסות הבעונות הגדולות, ראש משוחרר, עורף משוחרר. סוף תפד הכפות ידיים מתחת לכפות הרגליים, מתחת לקריות והבעונות, ככה שהבעונות נוגעות בשורש כף היד. מרגישים שעצמות הגן מתארכות כלפי מעלה. ידיים אל עצמות הגן, לגלגל עצם זנב פנימה, להתארך למעלה. בניתור, עוד ניתור ועוד אחד. לאוטיטסטה פדסנה, רגליים מקבילות. להרים את הקריות, להרים את הסליחה, את הקשת של כף הרגל. המשקל על הלהבים החיצוניים של כפות הרגליים, אנחנו רוצים להרים את הקשתות, כי במשך השנים הן מתחילות לשקוע, וזה משפיע על הברכיים, על הקרסוליים, על הגב. אוקיי? לפתוח את כף רגל שמאל ב-90 מעלות, כף רגל ימין 45 מעלות, ולדמיין שאנחנו צמודים מאחורינו לקיר דמיוני. ימינה עם האגן, למתוח את בית החזה שמאלה, שימו לב שהידיים עדיין באותו גובה. עוד להתארך, עוד להתארך, לרדת לטריקון אסנה. יד ארוכה אל השמיים, כתף ימין אחורה, כתף שמאל קדימה. שתי כפות רגליים על המזרן. נשימות וג'אי, או לשאוף ארבע, לנשאוף שש. גב אחורה, פתוח. יד ארוכה.
שאיפה. נשיפה אותית, אז תפדסנה. כף רגל ימין ב-90 מעלות, כף רגל שמאל 45 מעלות. נשען על הקיר הדמיוני מאחורה. אגן שמאל, שמאלה. בית חזה, צלעות עם תוח ימינה. ידיים עדיין באותו גובה. עוד, עוד, עוד להימתח, מקסימום מתיחה, עוד צעד. ולטריקונסנה. לפתוח את הלב ולשמיים. כתף שמאל אחורה, כתף ימין קדימה. אגן ימין קדימה, אגן שמאל אחורה. מתיחה נהדרת. טריקונסנה עובד על כל עברי הגוף, מותח את עמוד השדרה. מצוין לשלד, עובד גם על מערכת העצבים. כן, כולנו זקוקים לטיפול בעצבים כל השנה האחרונה הזאת. יום שלישי הבא חוזרים למועדונים, חבר'ה. יד ארוכה. ננשום. עוד נשימה. שאיפה. נשיפה אותי דסטה פדסנה. ידיים על עצמות האגן. תכינו לכם תיבות או כדור או קריות או מה שיש לכם בבית או מה שאתם משתמשים או תיבה, כי אנחנו הולכים להניח את החלק הזה פה, את הקודקוד, על המזרן או על התיבה. הידיים על עצמות האגן, פיסוק רחב, להתארך למעלה, שאיפה מול הבנדה, אסופה, נשיפה, והידיים יורדות פה על המזרן. גדלתי את הפיסוק כשהאצבעות והבעונות באותו קו, אבל הם פה מתחת לכתפיים, אוקיי? והקודקוד על המזרן. אם לא מגיעים למטה, יש תיבה או מה שיש לכם להניח פה את הראש. אנחנו רוצים כמה שיותר להעביר משקל פה אל הראש. כל המשקל שאל הראש, לא על הידיים, אלא יותר על הראש. ממש כמו הכנה לעמידת ראש. לעלות, ידיים על עצמות האגן, גב ארוך, להתארך, לגלגל עצם זנב פנימה ולעבור לתדסנה. האיזון שלנו היום על רגל אחת יהיה בתנוחת הנשר. רגל ימין מעל רגל שמאל, כן? אנחנו לוקחים רגל ימין מעל רגל שמאל, ממש כמו ישיבה רגל על רגל. יד ימין מתחת ליד שמאל בגומוקאסנה, ויורדים לאט לאט דרישתי אל הפנים המרפק מול הבנדה הסופה. דרישתי, מיקוד, מבט למטה. עוד נשימה.
לעלות לאט, רגל יורדת, שאיפה, נשיפה סוהדיה, תדסנה. רגל שמאל מעל רגל ימין, יד שמאל מתחת למרפק ימין, גומוקה אסנה, אנחנו יורדים אל הנשר, לתנוחת הנשר, להצמיד ברך לברך, דרישתי מיקוד מבט, מרכז הגוף אסוף, עוד נשימה, לעלות לאט, תדסנה, לשחרר רגליים, רגליים ברוחב האגן, ואנחנו מציירים 8 הגב העליון זקוף, לא זז, רק מהמותן למטה, תדסנה. עדיין. שוב לעבור לאותית אסטפדסנה, רגליים מקבילה. אצבעות כלפי מעלה מאחורי הסקרום. זה נראה ככה פה. ככה, מאחורה, אוקיי? רגליים בפיסוק. משקל על הלהבים החיצוניים. לכפוף ברכיים ולמתוח לאחור. למתוח את כל החלק הקדמי פה של הירך. נשיפה, אנחנו עוברים לסמסטית עידי לקצה המזרן, אצבעות יורדות אל המזרן, ידיים עולות למעלה, עוד קטה, כף אל כף, אפשר להרים את הראש, דרישתי למעלה, ואפשר להישאר עם עורף ארוך, תראו מה מתאים לכם היום, עוד קטה, עורף ארוך, שאיפה, נשיפה, בניתור או בהליכה לצ'טורנגה, להישאר אורד ומוקה עד המוקה, רגל ימין עולה למעלה, להעביר את ברך ימין על בין שתי הידיים אל ההיונה, ישען על האצבעות בצורה כזאת כשאין עומס על שורש כף היד, להרחיק את הכתפיים מהאוזניים וליצור כאן ספייס בין הסנטר לחזה, עורף ארוך, נשימות וג'אי. דרישתי יכול להיות אל העין השלישית או אל קצה האף. לרדת אל העמוד בהמשך הברך. Thank you.
לעלות למעלה. לפנות אליי כשרגל ימין מעל רגל שמאל, ישיבת הפרה, שתי עצמות אגן למטה על המזרן. יד שמאל למעלה, מרפא. יד ימין מאחורי הגב לגום וכעסנה, להתארך למעלה, שאיפה בהטיה לפנים, נשיפה. לפתוח. אנחנו פותחים. לפני שנעבור לצד שני, נעבור לאופה וישטה קונאסנה. כשהתיבה או כרית או מה שיש לכם מאחורה, הידיים בצורה כזאת אצבעות קדימה, ממש צמוד לגב, לסקרו מאחורה. פלקס מתוח, להישאר עם הכתפיים מעל האגן, להתרומם ולרדת תוך כדי הגדלת הפיסוק. לעלות, להישאר עם הכתפיים מעל האגן ובירידה להגדיל את הפיסוק. שאיפה ונשיפה. ידיים ורדווה, שלווסנה, מבט למעלה, ראש חוזר, נימתח קדימה קדימה קדימה, עוד קדימה, ידיים על הקרקע או על תיבה או תיבות, ולמתוח קדימה, כן, אפשר להניח על התיבה. עוד נשימה. נא להתרומם למעלה, ידיים ארוכות למעלה. לדנדסנה. להעביר משקל קדימה. בניטור הבהליכה לעד עמוקה. רגל שמאל עולה למעלה. להעביר את ברך שמאל בין שתי ידיים אל היונה. על האצבעות להרחיק את הכתפיים מהאוזניים. אפשר גם פה להקשיט את העורף ולהסתכל למעלה, או להישאר עם העורף ארוך. מה שמתאים לכם היום. שאיפה לרדת אל העמוד בהמשך הברך קדימה. להתרומם. כן, אתם עכשיו תהיו עם הגב אליי. הרגל הישרה תבוא מעל הרגל הכפופה ונשב פה. אתם יכולים להיות לא עם הגב אליי.
הם יכולים להסתובב, בסדר. רק שיהיה את צד שני, לא כמו שעשינו קודם. מרפק למעלה, יד מאחורי הגב לגומוקאסנה, להתארך למעלה, והטיה לפנים. עוד נשימה, שאיפה, נשיפה, מרכז המזרן, לרדת בגב הגול, סט בנדה, אצבעות תופסות מאחורי העקבים פה. לעלות לעמידת כתפיים, לנר, לסרבנגסנה. מי שרוצה לעשות שיר שסנה ורגיל לתרגל שיר שסנה בתור עמידה הפוכה, בבקשה, אם אתם יודעים לתרגל ואתם עושים את זה הרבה זמן ועושים את זה בצורה מדויקת, אז עכשיו תעשו לכם את השיר שסנה, עמידת ראש. כל היתר, בואו נעשה סרבנגסנה. מעל הראש להלאסנה, מריצ'י אסנה, לכפוף ברכיים משני צידי האוזניים. ולחזור לשכיבה על הגב. Happy baby pose. Baddha Konasana, כף אל כף, לשלב מרפקים מעל הראש. להחליף את החיבוק. ואנחנו עוברים לשוונאסנה, לתנוחת הגופה, ידיים לצידי הגוף, ליישר רגליים. אפשר, אתם יכולים לחסות את עצמכם. לכבות את האור שם בבית, איפה שאתם נמצאים, שיהיה לכם נעים. אפשר גם לשים איזה מטפחת בנדנה על העיניים. כפות רגליים נופלות החוצה, כפות ידיים כלפי מעלה. לשון נחה על החך, המצח חלק. גוף שוקע אל המזרן, לגמרי רפוי, לגמרי משוחרר. המיינד והבאדי. נשימה ארוכה.
להתחיל להניע כפות רגליים, ידיים. ראש נע בעדינות ימין ושמאלה, לאסוף ברכיים אל הבטן, ולעבור לשכב על הצד. לעבור לישיבה, לסוכסנה. כפות ידיים כלפי מעלה. חיוך קטן משני צידי הפה של שביעות רצון מעצמכם, שביעות רצון מהתרגול הבוקר. אגודלים על הסטרנום, נסיים הפעם באום. שלום, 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 שנתי, שנתי, שנתי. נרכין ראש של הידיים, נמסטה. תודה רבה. כיף שאתם איתי. שיהיה לכם יום נהדר.